עכשיו, כשמעבירים עליך ביקורת... כן. מי מעביר עליך ביקורת? מישהו שמעביר באופן... מישהו או אתה מעביר על עצמך ביקורת? לא, לא, מישהו. ואם אתה מעביר על עצמך ביקורת? מטיח לך ביקורת. אם אתה מעביר על עצמך ביקורת, אם אתה מטיח על עצמך ביקורת? זה שאלה אחרת. מה זה שונה? כשאתה רוצה להתמודד פה עם... אני בעצם נתתי לך את התשובה לפני ששאלת, אבל לא משנה, בוא תשאל את השאלה עכשיו. אז אם מישהו מטיח בך ביקורת... האשמות. אמיתיות או לא אמיתיות? שלדעתו הן אמיתיות. מישהו מנסה להוכיח... לא, שלדעתך, לדעתו הן אמיתיות. יכול להיות שהן אמיתיות, רק אתה חושב... שלדעתו, לדעתי הן אמיתיות. אוקיי. אז איך אני... כאילו זה הופך להיות כזה, אתה יודע, מלחמה כזאת של ביקורת, ביקורת. מה נכון, כן נכון. אוקיי, מה מהות השאלה שלך? אם מישהו מעביר לך ביקורת ו... אז איך אתה מבטא את הביקורת שלו? אוקיי, אם מישהו מעביר לך ביקורת ואתה רוצה להתגונן, תשובה, אתה הופך את הביקורת שלו יחסית ולא למוחלטת. כל פעם שהוא אומר לך משהו באופן מוחלט, אתה אומר לו, זה רק אתה נראה לך. כרגע אתה חושב. אתה חושב שאולי אני יכול להיות יותר טוב. אתה לוקח את כל המלל שלו והופך את זה לסובייקטיבי ולאפשרי. זהו, מספיק. מספיק. אם יש לך מספיק שכל, אתה עושה לו בכלל הפוך. אתה אומר לו, לא נכון, זה בלתי אפשרי הביקורת שלך. מה שאני עושה זה הכי טוב בעולם. ככל שיהיה לך יותר שכל, החיים שלך יהיו יותר קלים. תוכל את מה שהוא אומר לך להפוך ללא הגיוני, ואת מה שאתה חושב להפוך להגיוני. ואם הוא יגיד, טוב, זה לא רק לדעתי, זה גם לדעתם של אחרים. תגיד לו שתי תאוריות השלכה, הדבר הראשון זה אתה חושב שאחרים חושבים כמוך, הדבר השני, כולכם ביחד משוגעים, זה דיין אמור שאני טוען. ואם יהיה לו קשה להבין את זה, תגיד לו נכון, לדעתך ולדענם של אחרים, אבל זה לא מחויב, זה רק אפשרי, עדיין זכותי לחשוב אחרת. ואז מה, במקרה הראשון אתה לוקח את הכי קיצון, תקשיב, אתה מספיק טיפש לחשוב שמסכימים איתך. המקרה היותר פחות קיצון, תקשיב, נכון, כולכם טיפשים. זה כאילו ביותר עדין. מקרה זה, אתה אומר, נכון, אתם צודקים, אבל גם אני צודק. אבל, ואז, אז מה אתה אומר למעשה על המשפט? אני חושב שהוא לא נכון. אם 30 אנשים אומרים לך שאתה שיקור, אז כנראה שאתה שיקור. תשובה, מי שאמר את זה השיקור. או 30 שיקורים. אבל אפשר גם... השאלה, אוקיי, ומה רבה להיות שיקור? נכון, אני שיקור, וככה בא לי. מה הבעיה שלך? לא מתאים לך? אתה לא יודע, תקפוץ. מה הבעיה? כאילו, מה הבעיה? אמר לך, כן, תעביר ביקורת על זה שיש לו, על זה שהוא בכלל חשב להעביר עליך ביקורת. תגיד לו, מי אתה שאתה בכלל תעביר עליי ביקורת? הסתכלת במראה בוקר, מה קרה? חוץ מזה, מה זה ביקורת? אתה חושב שאתה לא בסדר. אם אתה חושב שאתה בסדר, מה אכפת לך מה אמרו עליך? מה מהות הדבר? מה אתה רוצה? אתה רוצה לגרום לו להרגיש רע עם עצמו? אתה רוצה ללכת להרגיש רע עם עצמך? אתה רוצה שהוא לא יציג לך יותר? מה אתה רוצה? לא, סתם לא צריך להוציא אותו אידיוט, אז אני אסביר לך. עכשיו בוא תלמד איך להוציא אותו אידיוט. אסביר לך. כשמישהו מעביר עליך ביקורת, אתה בעצם צריך להראות לו שבעצם אם אתה תקשיב לו, אתה בעצם תעשה הפוך מה שהוא רוצה שתעשה. עוד פעם, נגיד שמישהו אומר לך, אתה ראית מה אני אומר? כאילו, לא, אני מחדד, אני רוצה להסביר לך את השכל שבדבר, לקחת אוקיי, הוא אומר לך שאתה צריך לעשות משהו, אז הוא אומר, מה, אתה טיפש? אתה לא רואה שאני כבר עושה את זה? מה, עברת אליו ביקורת, אתה צריך להיות יותר טיפש. כאילו, אתה צריך להיות לו נכון. כאילו, אתה צריך להוציא אותו טיפש במובן של... במובן של אם אני אקשיב לך, אז זה יצא בדיוק הפוך מה שאתה רוצה שיקרה. תן דוגמה, אבל. נגיד, אומר לך... אתה ילדותי. תגיד לו, אתה ילדותי שאתה חושב שאני ילדותי. אתה לא מבין שהחשיבה שלי מאוד בוגרת, רק אתה ילדותי, אתה לא קולט את החשיבה הבוגרת שבדבר. זה תשובה. עבורך ילדותית, אתה בסדר, טוב, עכשיו אתה רוצה ללכת לריב עם אנשים? אני גם שאני אסכים על זה, כן? תראה, אני רגע רוצה להגיד משהו. ככל שיהיה לך יותר שכל, ואתה באמת תצליח לראות כל דבר את ההפך שלו, ולמה ילדותי זה בכלל בוגר, ובוגר זה בכלל ילדותי, וזה שעשית ככה זה בכלל אומר שאתה בוגר, וזה שעשית ככה בכלל אומר שאתה ילדותי, אם יהיה לך יותר את השכל הזה, אז אם מישהו אומר לך משהו, אתה יכול להגיד לו נכון כי או לא נכון כי. כל דבר אתה יכול כאילו לסדר. נכון כי או לא נכון. עוד פעם, ברמת העיקרון, אם יש לך שכל שאתה יכול להסביר למה התנהגות ילדותית היא בכלל התנהגות בוגרת, ולמה התנהגות בוגרת היא בכלל התנהגות ילדותית, ולמה זה יותר טוב להיות ילדותי, ולמה זה יותר רע להיות ילדותי, ולמה זה יותר בוגר,
אם יש לך את השכל הזה, עכשיו אתה משחק כך שאתה רוצה. אם אתה רוצה להסכים איתו, אתה יכול להגיד לו נכון ולהוכיח. ואם אתה רוצה לא להסכים איתו, אתה אומר לו נכון, לא נכון ולהוכיח. ואם אין לך שכל, אז אתה במלכון. אז למה עדיף להיות ילדותי? ילדים? קודם כל זה חשיבה ילדותית להגיד שרע להיות ילדותי. כי אם תשאל מישהו ולמה רע להיות ילדותי, התשובה הכי טובה שהוא יכול להגיד לך, כי זה פשוט רע להיות ילדותי. נו, וזה לא תשובה ילדותית. אתה יודעת מה אמרתי? הרי אם אתה אומר, ומה טוב להיות ילדותי? אוקיי, ומה רע בלהיות ילדותי? אבל בסופו של דבר אתה לא יכול לתת תשובה הגיונית. כי כל תשובה אני אגיד לך, ומה רע בזה, מה רע בזה, מה רע בזה, לא תן לך תשובה, נכון? זאת אומרת, שאם אתה בכל זאת מתעקש להגיד שזה רע להיות ילדותי, אתה עצמך מדבר כמו ילד. דבר שני, מה, אתה באמת לא יודע מה טוב להיות ילדותי? למה אנשים מביאים ילדים, אם לא בשביל לחוות שהם ילדותיים דרך הילדים שלהם? גם, לא רק, גם, יש כאלה שמביאים ילדים כדי להרגיש שהם בוגרים, כי הם ילדותיים. יש כאלה מרגישים שהם בוגרים, רוצים לקזז את זה עם הילדותיות. אם היה לך יותר שכל, היית רואה שילדותי זה לא פחות טוב מבוגר. מה זה בכלל בוגר? מה זה בוגר? מה זה ילדותי? מי מחליט מה זה בוגר? מה זה ילדותי? אולי נולדת בוגר, הפכת להיות ילדותי. אולי שנולדת, היית הכי בוגר בעולם, הכי יציב נפשית, הכי בריא נפשית, ותראה לאיפה התדרדרת. עכשיו אכפת לך שמעבירים עליך ביקורת, אולי ילדותי? שהיית ילד, היה אכפת לך שמעבירים עליך ביקורת? כן? שהיית ילד, איך פתחת שמעבירים לך ביקורת? בגיל שנה, איך פתחת שמעבירים לך ביקורת? לא, למה? כי היית אדם בוגר. עכשיו תראה מה קרה, הידרדרת. אני הייתה ילדותי, העביר עליי ביקורת, מה אני אומר לו? מה אכפת לך, מה אתה אומר? תהיה אדם בוגר. תתנהג כמו ילד, תהיה אדם בוגר. יש תכונות טובות בילד, יש תכונות טובות בבוגר. מי מחליט שהן טובות הוראות? הבן אדם. הבנו? אז אתה ילדותי או בוגר? גם בזה, תלוי מי שואל. אוקיי, הבנו, נמשיך בפעם הבאה. אבל גם השאלה לא